בכלל הפרטנו בישראל את כל שוק המיגון שלנו, הפכנו אותו לשוק כלכלי. אנחנו לא בונים יותר מקלטים, אנחנו בטח לא בונים מקלטים ציבוריים, אנחנו בונים רק ממדים. עכשיו, איפה הממדים נמצאים? בדירות חדשות, או לסירוגין וכל מיני דירות שעושים להם תמה. איפה עושים תמה? בבנייני דיור ציבורי, בשכונות הנמוכות המוחלשות ביותר? לא. אז אנחנו רואים פה שורה של אוכלוסיות שלמעשה מופקרות לגורלם. עכשיו, מה קורה ברגע שהבית שלהם נהרס? פתאום הם הופכים להיות חסרי בית גלויים, הם הופכים literally להיות הומלס, נוודים בזמן מלחמה. מה קורה לאוכלוסיות ששוכרות דירות? אלה שישבו בדירה שנהרסה ושילמו שכירות, מה קורה איתם עכשיו? עכשיו, כשאנחנו מדברים על אוכלוסיות מוחלשות, הרבה פעמים קשה להם מאוד למצוא דירות, אין להם ערבויות, אין להם משכורות גבוהות. עכשיו, בואו לא נשכח, אנשים שכרגע נהרס ביתם, הסיכוי שלהם לצאת ממעגל העבודה נהיה יותר גדול. ישראל נכנסת למלחמה הזו כמדינה מופרטת. אנחנו לא מדינת רווחה חזקה. התקציבים שלנו דלים, התקציבים שלנו קמצניים, צריך להגיד, ואנחנו נכנסים לאירוע הזה עם איראן אחרי 1.5 שנה של מלחמה, כן. שכבר התקציבים הדלים ידלדלו,